אנחנו עדיין מחכים להודעה רשמית. גלריה עם דגל שממש ממש ממש רוצה להגיד, ממש נראה כמו דגל חמאס, לא מובן לנו איך הדבר הזה עומד בפני הזה. אני באמת לא מבין איך אפשר לקרוא לדבר הזה אומנות, אבל אנחנו כאן באנו כדי להגיד שהדבר הזה לא בא בחשבון, ויש לנו דבר אחד להגיד פה לגלריה שעומדת להציג את המחזה המזוויע הזה. בושה! וכל אחד מאיתנו יש פה דגל ישראל, כי אנחנו מדינה ציונית, אוהבים את ישראל, אוהבים פה גם את כל הבתים שנמצאים איתנו פה בשלום, אוהבים את כל מי שרוצה לחיות אותנו בשלום, אבל זה הדגל שלנו, זה הדגל שלנו, ולא ניתן פה למיצגים שנראה שהם תומכים בטרור אפילו לבוא ולהיכנס פה לתוך המכללה. אז הגיע הזמן שקבלו פה קצת היגיון וקצת שכל בגלריה המכובד פה של מכללת ספיר. והציגו פה, מה אתם אומרים? רגע, יש לי שאלה, מה דעתכם? להציג פה מגן דוד? אולי יציגו מגן דוד לתוך התערוכה? את האמונה עליה ויש פה תוכל השיר. הכל שלי, אני לא דבר כזה הוצא. קטו קטן עם לשון גדולה, כן, פרובוקטו קטן עם לשון גדולה. אתה לא יודע מה כתוב שם, פרובוקטו קטן עם לשון גדולה. אני פה עומד לפניך, אני אזרח דמוקרט, אפס קטן, אפס קטן, אפס קטן. לא יודעים פשוט, זה מה שהם יודעים להגיד. עכשיו לגבי המיצג הזה, זה פשוט גב ששבר את גב אדמה. מכללת ספיר צריכה להבין שכשאני אומר שאני לומד שיווק טכנולוגי במכללת ספיר, אני רוצה להיות מזוהה, משהו שאני מזדהה איתו, והצעדים שהם החליטו לנקוט הם פשוט התעלמות בוטה מאותן אנשים שחשוב להם להיות מזוהים עם המכללה הזו. זה לא הגיוני שאני אגיד לאנשים שאני לומד בשיווק טכנולוגי ואני אקבל באותה, במכללת ספיר, ואני אקבל באותה נשימה שי, מה אתה אומר לעוקבים שלנו? אנחנו עם איזה 220 עוקבים כרגע. זה לא הגיוני, אני שמח שאתם עוקבים אחרינו ואני מזמין אתכם לשתף. האקדמיה הישראלית נמצאת בפשיטת רגל, חברים. האקדמיה הישראלית, אנחנו רואים את זה בנתניה, אנחנו רואים את זה בבר אילן, אנחנו רואים את זה בתל חי, בצפת, פה בספיר, בתל אביב ובירושלים. אבל אנחנו לא נוותר, לא ניתן, ולא ניתן בשום פנים לכם. מייצגים מסיתים, שמרים כמו חמאס פה, בתוך המכללה, לא ניתן לדבר הזה יותר, זה כספי המסים שלנו. שלנו, ואנחנו לא ניתן לזה, שתפו את זה בבקשה, ואם יש פה חבר'ה במסדרות, שיבואו הנה, בואו נצטרף אלינו, נסתכל. אז חברים במסדרות, בואו תצטרפו אלינו להפגנה, אנחנו נמשיך לדבר וללוות את ההפגנה הזאת. עם ישראל, עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. נשאל אתכם עוד טיפה כדי שאולי יבינו פה במכללה. מישהו פה רוצה מיצגים תומכי טרור במכללה? מישהו פה חושב שדגלים אסלאמיים זה אומנות? בושה וחרפה! בושה! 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 יש לי משהו להגיד, לפני כן עבר פה, אולי ראיתם איזה מישהו, אני לא יודע אם הוא מרצה או לא מרצה, נתקל פה לידי והתחיל לריב איתי, לא עניתי לו יותר מדי, הוא אמר שאנחנו פרובוקטורים! אנחנו פרובוקטורים! Dekel Israel, lo provokatsiya, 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 l
בנימוס, שנייה בנימוס. לא, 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 תרחק. אפס, אפס. אנחנו מממשים את רובנו הדמוקרטי. שנייה, שנייה, לא. אין משהו יותר דמוקרטי מהפגנה במדינת ישראל. חגיגה דמוקרטית. תנסה, תנסה לשלוח לו בוואטסאפ, הכי חשוב. אלמוג, אנחנו עכשיו בלייב בעמוד של אם תרצו. בוא דבר עם העוגבים שלנו, תספר לנו על מה ההפגנה. קודם כל אני רוצה לחזק את ידיהם של עמותת אם תרצו, שבאו לתמוך ולהגביר את המודעות פה במכללת ספיר לנושא שהכל כך כאוב הזה. אנחנו לא מוכנים שהציגו פה מיצגים שיש בהם פרפרזות לחמאס, לדאש. אנחנו לא מוכנים שיהיו פרפרזות. אנחנו פה ציונים, אנחנו מוכנים שאם אתם רוצים לעשות דגל של חמאס, לא יהיה. למה שלא יהיה שלג, ויקם משה ויקם את המצרי? למה? זה גם אמנות. אנחנו לא מוכנים, אנחנו לא נקבל את זה, אנחנו נלך פה גאים, כי זה פה מדינת ישראל, פה זה ארץ ישראל, יאללה, פה היה דוד המלך חי. רגע, ויש לך איזה עוד איזה בקשה מהעוקבים שלנו? מה שאני מבקש מכן זה ללכת זקופי קומה, ללא פחד וללא חטא, במדינה שלנו, במדינת ישראל השלמה, כולל יהודה ושומרון. בכל מקום שיש ריבונות ישראלית, ללכת גאים וזקופים, ולא לפחד מאף אחד. אנחנו איתכם. אשריך, אחי. תודה רבה. אלמוג. אלא אלא חברים, כל הכבוד לכל מי שבא, בואו נעשה רע! גיבור אריה לא אתה, ואריה היא נשאר, היא לא עירה, היא לא עירה. טוב, חברים יקרים, אתם שומעים את הקולות מהקמפוס של מכללת ספיר, אתם שומעים את הסטודנטים הציוניים, את המחאה שלהם נגד היצירה במרכאות שדומה לדגל של חמאס. יאללה חברים, שתפו, שתפו, שתפו בכל הכוח את הלייב הזה, שיגיע לכמה שיותר אנשים, שאף אחד לא יוכל להתעלם מזה, שהמכללה תוכל להתעלם מזה, שמכללה תקשורת לא יוכלו להתעלם מזה, שכולם ידעו מה קורה פה, שישמעו את הכל של הסטודנטים הציוניים. וכמובן, מי שנמצא באזור שער הנגב, שדרות, מי שבסביבה, קפצו, תחזקו את הסטודנטים, תצטרפו למחאה. חברים, להמשיך, להמשיך לשתף, אנחנו עכשיו על 350 צופים, בואו נגיע ל-400, בואו נגדיל את הכמות של הצפיות, שכולם ידעו, שכולם ישמעו מה הולך פה. הנה, בואו נשמע שוב את שי. והדבר השני זה שאנחנו עשינו גם את המחאות האלה גם באוניברסיטה העברית, שהיו שם הסטודנטים ששרו שירי הלל הטרור. והדבר הנוסף שקרה זה גם שבמכללת נתניה השחיתו את מפת ישראל. ואני רוצה להגיד לכם דבר אחד באמת, מה שאנחנו רואים פה, אנחנו רואים בעוד מכללות ובעוד אוניברסיטאות ברחבי הארץ. יש כרגע איום ממשי על הערכים הציוניים, ערכים שכולנו גדלנו עליהם, על הערכים האלה של ההמנון, של דגל ישראל, ובאמת יש חשיבות אדירה, אדירה, אדירה לזה שקמתם והגעתם לפה היום. זה לא מובן, כפיים לכם.
אלופים, אלופים, יאללה, חברים, שפרו, חזקו אותם, כל הכבוד לכל סטודנט שבא לפה למחות, כל אזרח שבא למחות. חברים, כל הכבוד לכם, אנחנו מזמינים אתכם באמת בבקשה לשתף את הסרטון, להעביר את זה הלאה, כן לציונות! יש איום ממשי על הציונות באקדמיה, בירושלים, בבר אילן, בבאר שבע, בנתניה, בצפת, בכל מקום. והחשיבות הזו להפיץ את הסיפור הזה ולהעלות את המודעות של כולנו, של כולנו בתור סטודנטים במדינת ישראל, היא הדבר הכי הכי חשוב שאנחנו יכולים לעשות. אנחנו פה בלעד. חשוב להבין, חברים יקרים, דגל ישראל זה לא פרובוקציה, ציונות זה לא אלימות. אנחנו הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, אנחנו נקודת אור במזרח התיכון. שעתיים או שלוש נסיעה מפה אפשר להגיע למשטרים החשופים והאפלים. סורה מהקוראן, משפט פסוק מהקוראן שיש אותו באלפי מקומות בכל העולם ולא רק בדגל חמאס, שנוצר על ידי יהודי, זה לא פרובוקציה. אנחנו בעד, אתה החלטת שזו פרובוקציה. שי, בוא נתמקד בעיקר, בוא נתמקד בציונות. בוא נחזור רגע על מה היה בש... תוקפים את הדת שלי, לא מכבדים את הדת שלי. בוא נחזור אחורה רגע. מכללה ציבורית הגדולה בישראל. היא לא מכללה ציונית על הנייר, ולא כולם חייבים להיות ציונים במדינה דמוקרטית, האור של הגולה. לא כולם חייבים להיות ציונים במדינה דמוקרטית. מעולה, אני אלחם על זכותך, אבל תדע מה היצירת אומנות שאתה נלחם נגדה. חברים, אז אני באמת מעודד אתכם. אתה יכול לדבר על יצירת אומנות? תדבר על יצירת אומנות עצמה. מה קורה שם? כל הכבוד לכולם וכל הכבוד לסטודנטים האדירים פה, אלה הרוב, תראה אותם, את החבר'ה האלה. ברור. כל הכבוד להם. חוץ מהדמיון שזה נראה, לא, מישהו... רגע, שי, עזוב, מנסים להצליח את דעתך, בוא נחזור רגע, מה היה לנו בשבועיים האחרונים בקמפוסים, בוא נתחיל מהאוניברסיטה העברית, מה היה שם? בוא נתחיל, מה באוניברסיטה העברית? היה לנו באוניברסיטה העברית שני סטודנטים שלצערנו הרב שרו שירי עלי לטרור, אמרו, אמא אני יוצא לג'יהאד, הפגענו מולם, מכינו מולם, והמשטרה אחרי זה בסופו של דבר תשאלה את האנשים האלה, ואז אנחנו באנו ומכינו וטבחנו בשוטרי משטרת ישראל. הדבר השני שקרה בנתניה, גם בכללה במדינת ישראל, השחיתו את מפת ישראל, ואנחנו פנינו למכללה עם הדבר הזה, ואמרנו שזה לא יעלה על הדעת שמשחיתים את מפת ישראל. מוחקים את השם ישראל מתוך המכללה, ואנחנו בצורך העניין פנינו לדבר הזה, וגם את זה צריך לשנות. נעבור הלאה לאוניברסיטת בר אילן ונתנצל קצת בשירת באוזניים. אוניברסיטת בר אילן, במעונות שם צריך לומר, הזכיינית אלקטרה אסרה להניף את דגל ישראל במכללות. הגענו לשם, הפגענו גם עשרות סטודנטים וגרמנו להם להוציא הודעת הבהרה, שמנו דגלי ישראל בכל מקום כולל במעונות. עכשיו אנחנו פה בספיר, ממש ראינו מיצג תומך טרור, ממש מיצג אסלאמי בתוך המוזיאון הזה או בתוך הגלריה של מכללת ספיר, גם לזה אנחנו לא מוכנים. ואנחנו נגיע לכל מקום ולכל מכללה ולכל אוניברסיטה עד שנבין שכולם מבינים שזו מדינת ישראל, מדינתו של עם יהודי, וכאן אנחנו רוצים לחיות בשלום, אבל אנחנו רוצים שהערכים של מדינת ישראל, שהערכים האלה של כחול יבן יבואו לידי ביטוי. הערכים של מדינת ישראל, מדינה יהודית, צריכים לבוא לידי ביטוי במקומות האלה. אז שי, קודם כל אשריך, ולפני שאתה חוזר להפגנה, אני רק רוצה לומר מה המסקנה הגדולה מכל מה שאמרת, הדרך היחידה להשפיע על מה שקורה בקמפוס, על מה שקורה בחברה הישראלית, תצטרפו לאינסטגרם, אם תרצו, תצטרפו לפעילות, בואו לשטח, בואו להפגנות, בואו גם להפגנה הזאת. יישר כוח שי, תחזור להפגנה. טוב חברים, אז בואו נראה את הסטודנטים ממשיכים למחות, ממשיכים לדבר על מה שמפריע להם פה בעצם בקמפוס הזה, התערוכה עם המיצג הזה. אנחנו ממשיכים בכל הכוח. חשוב לזכור, מכללת ספיר היא המכללה הציבורית הגדולה בישראל. מה זה אומר מכללה ציבורית? זה אומר מכללה שמתוקצבת על ידי המדינה, בעצם על ידי כספי המיסים שלכם. זאת אומרת, המכללה בעצם מרימה תערוכה
המכללה הזאת ציבורית, בעצם דרוכה, אתם יודעים, בסוף אתם משלמים על ההשכלה האקדמית בספיר, דרך המיסים שלכם, כן? זה לא איזה מוסד פרטי, זה לא תערוכה שהיא לגמרי פרטית, זה תערוכה שמוצגת פה במכללה, זאת אומרת, בסוף, התערוכות האלה, כל התערוכות שעולות פה, בסוף, אתם יודעים, דרך הכיס שלכם, אתם משלמים על זה בעקיפין, גם אם זה לא ישירות, זה בעקיפין. עכשיו, מי שרוצה לעשות את הדברים האלה, על דעת עצמו, בפרטי, לא יודע שזה מה שבא לו, אבל פה זו מכללה ציבורית, מכללה שיש בה סטודנטים ציוניים רבים. המשג הזה לא מתאים, אנחנו רואים גם בשבועיים האחרונים את המגמות האלה של פוסט-ציונות באקדמיה, אנחנו רואים אירועים באמת מטרידים. זהו, אי אפשר לשתוק על זה, חברים. מצטרפים לפעילות שאם תרצו, באים לקמפוסים, באים לשטח, מצטרפים לפעילות, מחזקים את הערכים הציוניים במדינה, מחזקים את הרוח הציונית, לא מוותרים על שום דבר, לא שותקים על שום דבר, באים, מוחים, עד שמשנים, אין מה לעשות. רק דרך השפעה ולחץ ציונים, מקרב פעילים ציוניים, סטודנטים, אזרחים, דרך זה נביא את השינוי. חברים, אני מזכיר, חשוב מאוד לשתף, חשוב לתת כוח למחאה הזאת. בסוף תחשבו על זה, מכללה ציבורית, אתם משלמים על מה שקורה פה, אתם משלמים על זה שתהיה תערוכה כזאת. מהכסף שלכם, חברים, מהמיסים שלכם, מכללה ציבורית, אומר תקציב מהמדינה. עכשיו, חשוב מאוד להמשיך לתפוח במאבקים הציונים בקמפוסים, כן? בסוף אנחנו רוצים ללמוד במכללות ישראליות, ציוניות, ערכיות, כן? אנחנו לא באנו ללמוד באוניברסיטת ג'נין ולא באנו ללמוד באוניברסיטת חברון. אנחנו רוצים בסוף את הערכים של הציונות, בשביל זה אנחנו פה, בשביל זה האנשים האלה מתגלים פה. בואו נראה, לידור, אתה רוצה להגיד משהו לעוגמים שאם תרצו? מסר קצר? טוב חברים, אז אמרתי, אנחנו עדיין צריכים להשמיד הודעה רשמית מטעם. כן. אנחנו עדיין צריכים להודעה רשמית מטעם האגודה, אבל בינתיים... הנה, בוא נשמע מה שייקר אומר. זה נראה שהאגודה, לפחות מה שהם אומרים, ביטלו את המיצג הזה, ביטלו את התערוכה הזו, ואנחנו כמובן מברכים על זה. ואנחנו רוצים באמת לסיים את המחאה הזו, כי יש בה ערך מאוד גדול. הדבר הראשון הוא כמובן, אנחנו לא נתייחס, מי שרוצה להתווכח זה זכותו. קודם כל אנחנו רוצים, וזה גם אלמוג פה הזכיר לי, וזה חשוב מאוד להזכיר את משפחות הנרצחים, את משפחות הנפגעים והפצועים שליבנו איתם, ליבנו עם כולם. עם ישראל עובר תקופה קשה מאוד מאוד מאוד, וליבנו עם כל הנרצחים ועם כל הנפגעים, ואנחנו מחזקים את ידי כוחות הביטחון שרק לאחרונה בסופ"ש האחרון קיימו מבצע מדהים, ועדיין יש לנו שם פצוע קשה, ואנחנו מתפללים לרפואתו, וגם שוב לרפואת כל הנפגעים וכל הנפגעים. והדבר האחרון, אנחנו נסיים, כי אנחנו בדרך כלל כמובן מסיים בדבר הזה כמו כל מחאה כזאת ציונית וחשובה בשירת התקווה, אז מי שרוצה להצטרף מוזמן. שעולות בלבב בנימה, נפש יהודי הומיה, ולפתי מזרח קנימה, עין לציון צופיה.